פיגמנטציה נגרמת רק מהיחשפות לשמש. נכון או לא נכון? אז זהו שלא מדויק. פיגמנטציה נגרמת בעיקר מייצור מוגבר של מלנין בעור בעקבות חשיפה לשמש, אבל יש לה סוגים נוספים. פיגמנטציה הורמונלית, שנקראת גם מלזמה, כתמים בעור, בעיקר באזור הפנים, שעלולים להופיע עם שינויים הורמונליים בגוף, כמו בהיריון או בנטילת גלולות. יש גם פיגמנטציה לאחר טראומה לעור כמו דלקת, אקנה או פציעה, גם אם לא נותרה אחרי הצלקת. במקרים מסוימים של פיגמנטציה כזאת, הכתמים פשוט דועים עם הזמן. אז איך לשמור על העור מפני פיגמנטציה? הגנו על עצמכם מהשמש. אל תצאו החוצה בשעות השיא. נערכו קרם הגנה גם אם אין שמש חזקה באותו יום, ושימו כובע רחב שוליים. שמרו על תזונה מאוזנת הכוללת נוגדי חמצון כמו סלק, פקנים, ארטישוק ושוקולד מריר, ושמרו על שגרת טיפוח קבועה לעור המתאימה לסוג העור שלכם. כך תשמרו על עור רענן, בריא ונקי מכתמים.